לחם, איפה לחם חביתה? עברנו ללחם חביתה. לחם חביתה. וואו, אתה נתניה לי. נו, לכי כבר. איך הוא הסתכל? שופינג בנתניה. אמא, עוד 3 דקות אנחנו יוצאים לישראל. זה חד סטרי? חד סטרי ורד. חד סטרי? תודה. ורד, מה את עושה? אני עושה פרסה, זה חד סטרי. זה חד סטרי אבל. בשנייה! איפה הגסטאפו? היא נכנסה. שכונה של פסיכים. יאללה, גסטאפו, היא שמה. יו, ממש. איך הכל מתחבר. חשבתי דרסתי מישהו, נאצים. איזה חולה בראש. הנאצים פה. וואו. בואו תראו את המצעים. ירקת. סוסים. ג'קוזי מטונף. בבקשה, חרקים. ובמשחק יושבים. יוחנן! יאללה ביי. בואו תלמדו לבכות בי. אוי, לא באתי לגעת בפנים. היא כמעט נגעה בי. הוא בגד בי, אני ידעתי שהוא יבגוד בי, אני ידעתי. מה קרה? The fuck? ניקה, את הופכת את זה עם המלחפיים? למה לא? כי אין מקום. צריך להכין את החציל. תחתכי יותר מהר. מה, זה לא דק? זה טוב? זה טוב? זה טוב? זה אחד העבים. די, באמת? אני חותכת עבה ועל הזין שלי הדרך. לא, ליסה. איתן, פולינה, לא, זה תתעסקי דק, זה בתחינה שלך. תפתח את השולחן. לא, או שאתה פותח, פתח אותך. טוב, זה דק. זה דק, יפה. זה עבה. דק וארוך או עבה וקטן? מדברים על בולבול או על סלט? אני אתן סלט. אנחנו דיברנו על סלט. התפקיד שלך. משוגעת. פולינה, התפקיד שלך בסרט זה להכין טחינה. האם את חושבת שאת מסוגלת? כן, המפקד! בהצלחה. איפה שמת את הסיגר? וואו. כמה כאלה לעשות? בבקשה, תחורה. את מי? לא במסע לסופר. התחלנו. האם 600 שקל יספיקו לנו? I don't think so. תכף נגלה. אנחנו למדנו לבחור אבוקדו. קיבלנו שיעור באבוקדו. טוב. ריח של פחם? פרנה. אבל פרנה בגודל של גמדים. נדיר. מישהו רוצה קינוח שנביא? קינוח? קינוח? אני פעם אחרונה הולכת לעשות סופר ליציאות שלנו. וזהו, פולינה, את עושה, רק את עושה נאצים. אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל עם, ברוממנו The fuck? מכל לשון. ותיתן לנו אדוני אלוהינו באהבה מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון את יום The fuck? The fuck? את יום השמיני חג עצרת הזה זמן הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש ישראל והזמנים. אמן. The fuck? שם ברזל. איתן, תעזור לה. וואי וואי וואי, איראן השתגע. שלהם או שהם הולכים להגיע לפה? לא, יש להם משהו. תתפוס את זה. איראן דורשות, בית לכם נגשות. איראן דורשות, צא לכם נגשות. הצלח? חברים, נתקענו לימי תזוזי, אני אזכור. אנחנו רשמית חברים, עברנו אזעקה ביחד. מה? זה אזעקה ראשונה? לחיים, חברים שלי. יאללה. מה זה נתקענו? לא נתקענו, הכל טוב. הדלת פתוחה, כן? Guess who's back? טמפרטורה קולקל ביג'ומו, הסתבכת, קולקל ביג'ומו. שמעת קולקל ביג'ומו. מוחמד אל. קולקל ביג'ומו. אני מוחמד אל, קולקל ביג'ומו. לחדש יום הולדת לורד. לפני חודש יום וואו, הולדת. 69, my favorite position.
What's your favorite number? Mine's 69. תגידו, נקניקייה בטורטיה. תשימו אותי ברמקולים, כולם כאן עפים כי התופים עולים. מכתיבה את הדיבור שובר את הכלים, סלפים קהל של משתוללים. איתן, אם אתה לא עושה ולוג, כן, אני רוצה. אתה לא חבר שלנו יותר. או מה? מה אתה למדת, איתן? אני למדתי אהבה מהי. הכלה, סובלנות כלפי האחר, כלפי הדעות הקיצוניות. כלפי השונה, והמסכן. למדתי לחבק. למדת לבכות. למדתי לבכות, נכון! רגע. איך אתה מתמודד איתו? אתה רואה? מה? אני בוכה! וואלי, אל תבכה. עידן פעם הבאה שהוא בוחר לך, שאתה יודע שזה משחק. אני לא מאמין שהוא לא בא ללופט. בחתונה שלי! מאיפה יש לך חבר חדש? בחתונה שלי? אני אמרתי לאיתן, אתה משיק חבר חדש ועוד ביום הולדת של ורד? ולמדת גם שאתה שחקן גרוע. עידן פעם הבאה שהוא בוחר לך, שאתה יודע שזה... זה ליזה אמרה. מה? אתם זוכרים מה פולינה אמרה, כן? מה? 7 לאוקטובר קרה בגלל להט"בים. יש לך תעודת נכה, תראי את התעודה. אין תעודה. היא אמרה את זה, עידן. בוא הולכים. פולינה, את לא תראי את הפרצוף שלנו יותר לעולם. תישארי פה בנתניה. עם בנצי או עם נוקד? נוקד. אני יצאתי עם שתיהם. הייתי יוצאת עם נחום או ידידיה? אני למדתי הרבה עליכם. פדיחה. למדתי גם ש... איתן תאשר. כלום. תאשר איתן. איתן תאשר. אזעקה. לין למדה, היא לא למדה את זה, לסגור חלות של ממ"ד. לאשר מה? לא מופיע לי. תתני פול גז. אל תדאגי, אני לא אברח, עוד תהיה כאן חתונה, אל תהי לי לחוצה, אני ואת זה נצח ילדה. רחוק מכולם אומרים שהשקיעות